הפרשה שלנו, ואתה תצווה את בני ישראל, אומר הדברי שמואל, תצווה ראשי תיבות, צעקת הדל, תקשיב ותושיע. באבות רבי נתן פרק ט' אמרו על משה רבן, יכון שיהיה ענב כמלאכי השרת, כתוב באיש משה ענב. מה זה ענב? ענב יותר ממלאכי השרת? תלמוד לומר, מכל האדם, מכל האדם הוא הכי ענב, לא ממלאכי השרת. יכול שיהיה ענב כדורות הראשונים, תלמוד לומר, על פני האדמה. מדורו אמרו, ולא מדורות ראשונים. מכל האדם אשר על פני האדמה, פה, מכל מי שהיה בדורו, היה אחרי זה. אבות הקדושים, הענבה שלהם הייתה גדולה לאין ארוך. נכון, ואברהם אבינו עבר עפר ועפר. נכון, עליו ספציפית דורשת הגמרא שהוא יותר גדול, התבטא בענבה שלו יותר מאברהם אבינו. וכך אומר אבות רבי נתן. אומר שם באבות רבי נתן, יש שלושה מיני מוכי שכין שנבראו בעולם. אחד שכין לח, אחד שכין יבש, ואחד שכין בעל פוליפוס. זה אדם שבא ממנו ריח רע מהשכין שלא נורא והיום. האנשים האלה, שהם מוכי שכין, הם ענבים, הם שפלים. מה יש לו להתגאות? טוב שמישהו מסתכל לכיוון שלו בכלל. אבל משה רבנו הרגיש את עצמו יותר גרוע מהם, יותר שפל מהם. הרגיש את עצמו, אנחנו מה? כפשוטו. מה אני? האיש הזה, שהוא מוקש, הוא בעל ייסורים יותר גדול ממני. תמיד בכל אדם הוא מצא את הדבר שיש בו ואין בו, ואז הוא תלה את האדם השני כמה הוא יותר גדול ממנו. כל כך היה שפל משה רבנו. וזה מה שנאמר צעקת הדל. זה משה רבנו שהיה כמו דל. ויצעק תמיד. משה רבנו שרצה משהו, ויצעק. כך נאמר בפרשת וירא, שצעק על פרשת, על דבר הצפרדעים, ויצעק משה אל השם, על דבר הצפרדעים. אחרי זה ויצעק משה אל השם, על עם ישראל שציערו אותו. אחרי זה ויצעק משה אל השם לאמור, אין נרף הנלה. תמיד צעקות היה למשה רבנו. למה? זה דברים של אחרים. זה צעקת הדל, זה משה רבנו שתמיד צעק. תקשיב ותושיע. הקדוש ברוך הוא שמע את התפילה של משה, הקשיב לה, תמיד גישם אותה, חוץ מדבר אחד, שעליו הוא לא צעק, הוא התחנן, והתחנן אל השם בית האי למור, התחנן להיכנס לארץ ישראל, בשביל מה? לאכול מפריה, לסבוע מטובה, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אפילו שבדעתך רק לקיים את המצוות התלויות בארץ, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה, איפה שהוא צעק, צעקת הדל היה, הקדוש ברוך הוא הקשיב והושיע אותו. כשאדם מתפלל אל השם, מרגיש את עצמו עני בדעת, נכה רוח, הקדוש ברוך הוא מקשיב לצעקתו ומושיע אותו. אבל מי שגאה, אומר מי זה זה? הוא כעשבי השדה לפניי, קליפת השום לפניי. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה מתגאה? אתה חושב שאתה שווה משהו? בוא נראה איך אתה תתמודד עם חיידה כזה. השם מרחם, מביא לו איזה אסון. מביא לו אישה רעה. תודה רבה. אני יש לי פה, תודה. בלי סוכר, תודה. אישה רעה, יש לו גרדת. נכון. עוד מעט נראה מה זה האיסורים, כמה זה טוב לאדם. אבל מי שגאה, קדוש ברוך הוא מביא לו איזה משהו, משפיל לו, גאים עדי ארץ. השם מרחם. חסר לקדוש ברוך הוא צרות לתת לאדם. שיהיה רב, שיהיה מולה הכי גדול. השם מביא לו ילד רע, שעושה לו, שעושה, מצער את אביו, כולם אומרים, זה בנו של פלוני, זה שדורש במקום, זה הבן שם, זה רשע, זה יצא מזרוע, מוריד לו את כל האף שלו ללמטה, מתבייש להוציא את האף שלו מהבית, הוא אישה רעה, הקדוש ברוך הוא חסר לו, אבל לא כן אדם, ששפל ברך, שפל קומה, שעיף האיש, שעיף נביק, נפיק, לא מחזיק תיבותה לנפשי, זה תפילה לעני כי יעטוף, עוד לא פותח את הפה שלו, הקדוש ברוך הוא שומע אותו. תמיד החכמים גדולים יש. אנשים הולכים אצלם, מתברכים. נכון, גם כוח התורה זה דבר גדול מאוד, שיכול להיות צדיק עוזר, והקדוש ברוך הוא מקיים, זה לאו דווקא בגלל התורה שלו.
זה גם בגלל הענבה שיש לאדם. הקדוש ברוך הוא אומר, עם כל מה שהבאתי לו, עם כל הגדולה שהבאתי לו, בכל זאת הוא הולך ככה, מרגיש שהוא כלום, מתחנן לפניי, לא מרגיש שמגיע לו כלום. הקדוש ברוך הוא שומע את התפילה שלו. בפרט, מתי שאדם עושה מצווה, התפלל, זה שעת רצון. אתה נותן צדקה לעני, מדליק נרות, אין עם זה נרות חנוכה שדיברנו על זה בחנוכה, שזה שעת רצון גדול מאוד. גם בשעה שאישה מדליקה נרות שבת, זה שעת רצון גדולה מאוד. זה הזמן להתפלל, כמו שכותב השייח הקדוש בפרשה שלנו, על הפסוק, לעלות נר תמיד חוקת עולם לדורותם. איך הקדוש ברוך הוא אומר חוקת עולם לדורותם? איך הקדוש ברוך הוא מצווה שהדלקת הנרות בבית המקדש יהיה חוקת עולם? הרי גלוי וידוע לפני הקדוש ברוך הוא, שעם ישראל יעשו את הרע, והוא יחריב להם את בית המקדש, כמו שכתוב בפרשת בחוקותיי, והשימותי את מקדשכם, לא יהיה לכם בית מקדש. זה קדוש ברוך הוא, אתה יודע שלא יהיה בית מקדש. את אחד אתה אומר לחוקת עולם, לחוקת עולם לדורותם, שבית המקדש יהיה קיים לדורותם, הבית המקדש לא יהיה קיים לדורותם. אלא אומר על שייך הקדוש, אה? לדורותם משמע תמיד. לדורותם, זה יגיד, לעלות נר תמיד, יודעים, מתי שיש בית המקדש נדליק. אין בית המקדש, לא נדליק. מה זה לדורותם? אומר לדורותם, ההשפעה של הנרות שהכהן הגדול היה מדליק בבית המקדש, זה יהיה לדורותם. אין לנו היום מנורה של בית המקדש אמנם. אבל שאדם מדליק את החשמל בבית הכנסת, משלם על החשמל של בית הכנסת, מדליק נרות חנוכה, מדליק, אישה מדליקה נרות שבת, זה זמן שיש הערה לדורותם. זה הפעולה הרוחנית שהאדם עושה, זה מקבל את ההערה שהייתה לכהן הגדול מתי שהיה מטיב את הנרות בבית המקדש. לכן, אדם צריך להתפלל בשעה זו. זו תפילה שעושה פירות. אישה ממהרת להכין את הסלטים, נכון, בעלה לא יהיה קפדן כשמי. למה שולחן לא ערוך? היא לא ישבה מחיבוק ידיים, עשתה משהו. זה שהתפללה על הילד, זה יותר חשוב מכל הסלטים שיהיה על השולחן. ילד יצער אותך, שווה לך מה שתאכל בבית, היא תעשה לך פתומות, תרגיש שאתה אוכל עפר. היא מתפללת על ילדים, אין תפילה ששבה רקם בפעד בשעת רצון כזו. בתקופת קום המדינה, כיהן שר החינוך, קראו אותו זלמן ארן. הוא היה ממקורביו ומעריציו של בן גוריון, ראש הממשלה של אז. ביום שני, א' חשוון, תפשין י' ג', הייתה פגישה היסטורית בין בן גוריון לחזון איש. בן גוריון הלך לביתו של החזון איש לדבר איתו בעניין גיוס הבנות לצבא. הוא דיבר איתו, והמפגש הזה השאיר רושם עז על בן גוריון. הוא ראה את החזון איש, התפעל מהעמקות שלו, מהאישיות שלו, מהאצילות שלו. מתי שהוא סיים את הפגישה, בא לחבר שלו, הטוב שר החינוך, זלמן ארן, ואמר לו, אתה יודע, הייתי בבית של החזון איש. תשמע, בוינה, זה לא אשכנזים שאתה רואה ברחוב, ככה מסתובבים שנוררים. זה בן אדם משכמו במעלה, כל מילה אצלו מדודה, שקולה. איזה אדם, נעים הליכות, הפריז עליו בשבחים. זה זלמן ארן הלך לביתו, שאתה אומרת לנו, מה חדש היום? ונען שאלי, היום נפגעתי מראש הממשלה, סיפר לי על אחד בשם החזון איש, בבני ברק הוא גר. איזה בית קטן יש לו, איזה אצילות, איזה תואר עמידות. הפליק בשבחו. חוכמה. חוכמת חיים. זאת היא האישה, אשתו, אמנם לא הייתה שומרת תורה מצוות, אבל כמה סממנים של יהדות היה לה. אחד מהדברים שהיה לה, מדליקה נרות כל ערב שבת. ומה עושה אחרי שמדליקה נרות שבת? הייתה מתפללת ליד הנרות. מה הייתה מתפללת? שכל הילדים שלה היו מוצלחים כמו בן גוריון. למה בעלה הכניס לה לראש שהבן גוריון הזה הוא האדם המוצלח ביותר. אז היא הייתה מתפללת ליד נרות שבת, שהילדים שלה היו מוצלחים כמו בן גוריון. עכשיו שבעלה בא מספר לה, תשמעי, יש אחד, קוראים אותו החזון איש, זה גר בבני ברק,
ומספר לה את כל השבחים עליו. אמר, מי סיפר לך את כל... זה הראש ממשלה. אם הוא התפעל ממנו, סימן שהוא שווה יותר ממנו. מאותו שבוע שהיא מדליקה נרות, הפסיקה להגיד שיהיו מוצלחים כמו בן גוריון. התחילה להגיד מאותה שבת שהילדים שלה יהיו כמו החזון איש בבני ברק. וואו. אמנם הילדים שלה לא היו דתיים, איך הם יכולים להיות כמו החזון איש אם הם לא שומרים בבית תורה ומצוות חוץ מנרות שבת? אבל היא זכתה. הנכד שלה, קוראים לו רבי ברוך איימן, תלמיד חכם חשוב ורבי משיב מעוון. זכה וזכה את הרבים. וזכה את הרבים. למה? זכות התפילה של סבתא שלו. פללה ליד נרות שבת. זה הזמן. אומר התורה זהב, רבי יעקב מליסה, שמה שהוא הצליח לגדול בתורה, זה בזכות התפילות של אמא שלו שהייתה מתפללת אחרי נרות שבת. נכון, האישה קצת רוצה לנוח, אחרי שכל היום היא הייתה במטבח, חפתה, בשלה, תגנה. אבל זה הזמן. את לעשות להשם. שבי תתפללי ליד נרות שבת. זה אחד מהדברים שהאישה חייבת בהם. ראשי תיבות חנה. חלה נידה הדלקת הנר. ואישה שלא זהירה באלה, השלושה דברים, נשים מתות בשעת לידתן, אז שאינן זהירות בנידה ובחלה ודלקת הנר. זה מה שאומר הפסוק. אומר האלשך הקדוש, מה הכתוב אומר לדורותם? מבטיח לך הכתוב. הרושם הזה שהכהן הגדול עמד לגון, זה יישאר לדורותם. זה מתי שמדליקים את הנרות. זה דבר גדול מאוד שאדם יתפלל בשעה הזו על בניו, על יוצא חלציו, שיאירו את עיניהם של ישראל בתורתם. כי נר מצווה ותורה אור. הנר זה מצווה והתורה זה האור, שיאירו את עיני ישראל, והתפילה ודאי נושא וריקה. פרשות רבות בתורה נפתחות בפסוקים, וידבר השם אל משה, ויאמר השם אל משה, ויקרא אל משה. אבל בפרשה שלנו, פותחת התורה בנוסח יוצא דופן. ואתה תצווה. ויקחו אליך השם זית זית וכולי. כל הפרשה שלנו, שמו של משה לא נזכר. למה? אומר הראש, שאומנם הקדוש ברוך הוא קיבל את התפילה של משה, כמו שאנחנו נלמד בשבוע הבא, שעשו את העגל, והקדוש ברוך הוא רצה להשמיד את כל ישראל, ואמר לו משה, אם אתה מוכל להם, מוכל להם, אם לא מכן אינם מספרך אשר כתבת. אמנם הקדוש ברוך הוא מחל לעם ישראל, נכון, ביום פוקתי ופקדתי, אבל אותו רגע הקדוש ברוך הוא לא הרע לישראל, לא חילה אותם כמו שאמר למשה. אבל בכל זאת, יצא מהפה של משה, זה מבחינת כללת חכם, שאפילו התנאי היא מתקיימת. לכן אמרנו הקדוש ברוך הוא, הכללה שלך עשתה רושם, אבל אני אעשה לפני משורת הדין. אתה אמרת לי, מכן אינה מספרך, מכל הספר שלי אני לא אזכיר את השם שלך. אני לא אעשה ככה. אבל פרשה אחת, אני כן לא אזכיר את השם שלך. וזה הפרשה שלנו. לכן כתוב ואתה תצווה, לא כתוב ויאמר השם אל משה צווה את בני ישראל, ויאמר וידבר ויקרא אל משה ואתה תצווה. קדוש ברוך הוא מדבר איתו כי לא מזכיר את שמו בפרשה הזאת. ולמה דווקא בפרשה הזאת לא הוזכר שמו של משה? למה זה לא נזכר פרשה אחרת? אלא בכל שנה יוצא זיין באדר באותו שבוע שאנחנו קוראים פרשת תצווה. ואומר שלאומו המלך אין שלטון ביום המוות. זהו, ביום המוות אין שלטון. זה הפטירה של משה, בשבוע הזה דווקא השם שלך לא יוזכר בפרשה. השבוע, השנה, ודאי, זה לא יצא לנו זין באדר בפרשה שלנו, כי יש לנו שני אדרים. אבל בשנה שהיא שנה פשוטה, שאין שני אדרים, יוצא פרשת תצווה, באותו שבוע שחל בו זין באדר, שזה יום פטירת ולידת משה רבנו, ולכן לא מוזכר שמו בפרשה הזו. וכמו שאומר רבנו יוסף חיים, עוד תירוץ, מכן אינה מספרך. קדוש ברוך הוא דקדק במה שאמר משה. מספרך נחלק את המילה, מה זה יוצא? מספר חף. הפרשה שלנו זה פרשת חף, פרשה 20 מתחילת התורה. חומש בראשית יש לנו 12 פרשות.
בחומה שלנו, שמונה פרשות, זו פרשה שמינית, הקדוש ברוך הוא מחה אותו מהפרשה הזאת. מפה אנחנו לומדים מוסר השכל, כמה אדם צריך להיזהר, לא לקלל את עצמו. לא יגיד, אם אני הלכתי לשם, ששבר לו הידיים, על עצמו אומר. גם אם אתה לא הלכת לשם, יכולים לשבר הידיים. כללת חכם, אפינו התנאי בה. יש ממונה בשמיים שמצפה מתי אדם יקלל את עצמו, ומיד הוא לוקח את הכללה הזאת, את הדיבור, את הכללה, ומקיים אותה. כמו שאומר הזוהר הקדוש, על זה אומר דוד המלך בתהילים, אמרתי השמרה דרכי מחתו בישוני, אשמרה לפי מחסום בעוד רשע לנגדי. למה אומר דוד המלך אני אשמור את פי? כי עוד רשע לנגדי, יש רשע אחד בשמיים שהוא מחכה שאני אגיד איזה מילה לא טובה והוא ייקח אותה ויישם אותה. לכן נזהר דוד המלך, הוא לא אומר שום מילה רעה לעצמו. בספר תהילים יש כללות, יהיו בניו יתומים ואשתו אלמנה, אוי איזה כללות יש בספר תהילים, מקלל את האויבים שלו, אבל את עצמו נזהר, שמרה דרך, עשים מחסום לנגד, שמרה לפי מחסום, שם מחסום לפה שלו, למה? יש רשע לנגדי בשמיים מחכה, אני אגיד מילה לא טובה, ויגשם אותה, לכן נזהר, כמה אדם צריך לזהר. יש לפעמים אנשים מקללים את הילדים שלהם, השם ירחם. לא אנשים מזרים, לא את האויבים שלו מקלל כמו דוד, את בנו מקלל, שבר איזה כלי, הכעיס אותו, רימה אותו, שיקר לו, מקלל אותו, שוטה שבעולם. אם יקרה לבן שלו משהו, יעבד עצמו לדעת בשבילו, יטיח את ראשו בכלי, בכותל, איך לפתור את הבעיה עם הבן שלו. אז מה אתה מקלל? אתה מקלל את הבן שלך, אתה מקלל את עצמך. לזכור, ברית קרוטה על השפתיים, חס ושלום. אם אתה מוציא מילה מהפה, חס ושלום יכול להתקיים. לכן צריך להיזהר. אתה רוצה לקלל את הבן שלך, יצבן אותך. במקום ימח שמך, תגיד לו ישמח שמך. אתה רוצה להגיד שישברו לך כל העצמות, תגיד שישמרו לך כל העצמות. אתה רוצה להגיד לו שילך לאלף עזאזל, תגיד לו שתלך לאלף חתונות. תהפוך את זה לברכה, את העצבים שלך תוציא על ברכה. אם יהיה טוב לבן שלך, למי יהיה טוב? אתה תשמח. אם חס ושלום הבן שלך יקרה לו משהו, אתה תערוק את עצמך על מה שקרה לו. כבר הרחנו בזה, על אותם אנשים שנשבעים בחיי ביניהם, כמה אדם צריך להיזהר. ברית קרוטה לשפתיים. כמה אדם צריך להיזהר. לא לקלל אפילו על חינם. הייתה בחורה אחת, קראו לה בתיה. היא הייתה לומדת בסמינר. הבחורה הזאת הייתה לה חברה, והבתיה הזאת הייתה מציקה לחברה שלה ביותר. הגיעה עונת השידוכים, לא היה לחץ, סך הכל לבנות 17-18. אבל היא התחילה להציק לחברה שלה. כל יום היא רק הייתה רואה את החברה שלה, באה עם איזה שרשרת מיוחדת, עם איזה בגד מיוחד. שולה, מגיע לך מזן טוב, את יוצאת לשידוכים, עוד מעט מתארסת. לא, מה פתאום מתארסת בגיל כזה, יש לי עוד זמן. מה? אבל היא לא עוזבת אותה הבתיה הזאת. כל יום עושה לה הבתיה, משגעת את המוח. את היום מתארסת, עוד כמה זמן האירוסים? זאת כבר, הבינה שהיא יורדת לחיה על חינם. אמרה לה, עוד אני, תראי, בסוף אני אתארס, ואת תשארי בבית שלך, ילבינו שערות ראשך. היית צחקה. אני, את תתארסי לפניי, אנחנו משפחה יותר מיוחסת, אני נראית יותר טוב ממך. ככה לעגה לה, אמרה, כן, בסדר, אני רוצה לראות איך ילבינו שערות ראשי ואת תתארסי לפניי. הימים עשו את שלהם, השעון לא חיכה לאף אחד, עברה שנה וחצי, ובחורות מהכיתה מתחילות להתארס בזו אחר זו, וגם שולה התארסה. הבתיה הזו גם מצא בחור טוב. ביום שעשו את התנאים, על כלום, ירד השידוך. הבחור אמר, לא, לא נשמע לי, לא, לא נראה לי. איזה בושת פנים. מסכנה הזאת יושבת בבית, ממשיכה ללכת לסמינר, אבל עוד בחורה ועוד חברה ועוד שכנה מתארסת, והיא נשארת ככה. יום אחד אמא שלה קרואה לבתיה, נשמה, בואי תגידי לי, את רואה פה את יד השם ההשגחה?
איזה שידוכים טובים מביאים לך? את לא באה לתמור. אז למה מתבטל כל השידוכים? אמרה לה, אמא, אני חשבתי על זה הרבה, והייתה לי חברה אחת, בתיה, את זוכרת, שולה, את זוכרת אותה? כן, הוא מכירה, את חתנה, כבר יש לה שתי ילדים, מה איתך? באמת, כן, אמא, היא תמיד בכיתה, הייתי אומרת לה, את בירוסים, שרגעת אותה, היא פעם אחת אמרה, שהיא תתארס לפניי, ואני יישב בבית עד שאלבינו שערות ראשי, ואני צחקתי איתה. אמרתי לה, כן, אני רוצה לראות שאלבינו שערות ראשי ואת תתארסי לפניי. ואמא, אולי בגלל זה. למה עכשיו את מדברת? תחתסי לי, עכשיו את נזכרת? לא, חבל. התקשרה האמא הזאת לשולה הזו. אמרה לשולה, שלום וברכה, אני אמא של בתיה. את יודעת מה בתיה שלי עברה? איזה סרט. היה לה שידוך, התבטל, יצתה בכמה פגישות, שום דבר לא זז. היא תולה את זה בכך שאת פעם אמרת לה את הדבר הזה. זה נכון? אמרתי לה. הייתה יורדת לך, היה לך אינם. אמרתי לה. תשמעי, את מוכנה לסלוח לה? בטח אני סולחת לה, ברוך השם. ניסיתי, יש לי ילדים, הכל בסדר. היום כבר אין משמעות למה שהיה. אז מה היה מת? יש שרות הרבה יותר גדולות מזה היום. בסדר גמור, אני סולחת לה. שר האיום, שר הקפדה, וכעבור שבוע הבתיה הזאת התארסה. עם מי התארסה? עם הבחור הראשון שהיא יצאה, והוא החליט ברגע האחרון לבטן את השידוך. עכשיו היא מתחתנת איתו. למה? ברית קורתה לשפתיים. חברה שלך אומרת כזה דבר, היית צריכה לומר, מה פתאום? איך אני אעשה כזה דבר? מה? מתחרטת, סליחה, את לא מתחרטת, תגידי חס ושלום, תבטלי את הדבר. אבל את אומרת, גרית קרותה לשפתיים. זה מה שאומר הזוהר הקדוש. בעוד רשע לנגדי, יש רשע, יש מלאך רע בשמיים, שעונה אמן על כל מה שאדם מוצא מפיו, כמה אדם צריך להיזהר בלשונו. מוות וחיים ביד הלשון. פרשה שלנו, בעלי המוסר אומרים, ואתה תצווה. מה זה ואתה תצווה? קודם כל ואתה, אחרי זה תצווה. יש אנשים שאוהבים לתת הוראות לכל העולם. לפני שאתה נותן הוראות לכל העולם, תתקן את עצמך. קודם כל ואתה, תבדוק שאתה נקי מהדבר הזה, אחרי זה תצווה. זה ייתכן אדם שמחלל שבתות יבוא להוכיח אדם אחר שמחלל שבת. קודם קשוט עצמך, ואחר כך קשוט אחרים. מה? זה אבות. חן כתוב בכמה משנות בפרקי אבות, הרב מור, קראת, כבודו בקי במסכת. כתוב, הוא היה אומר, הוא היה אומר. תגיד, הוא אומר. מה זה הוא היה אומר? אלא קודם כל הוא היה. אחרי זה אומר לאחרים. כל מה שכתוב באבות מוסר, קודם כל היה עושה בעצמו, אחרי זה אומר לאחרים. זה דרכם של התנאים הקדושים. קודם כל מתקן את עצמו, אחרי זה מצווה לאחרים. המשגיח של ישיבת חברון, קראו אותו רבי מאיר חדש. הוא הצליח מאוד בישיבה שלו. הייתה לו ישיבה גדולה, וזכה להקים עולה של תורה. תלמידי חכמים גדולים. יום אחד, ראש ישיבה אחד בא אצלו, אמר לו רבי מאיר, אולי כבודו ילמד אותי, מה הסיסמה שלך בהצלחת החינוך לילדים, לבחורים? בחורים זה לא קל לחנך, זה לא ילד קטן תאיים עליו עם מקל. בחורים גדולים, איך אתה מצליח בחינוך? אמר לו, האמת שאני לא מנסה לחנך אותם. פשוט תמיד אני מחנך את עצמי, והם רואים איך אני מתנהג, ואז הם מתנהגים לבד. קודם כל אני עושה ואתה. אני שומר את הפה שלי בבית מדרש, לא מדבר, בסדרים, מראה להם מה זה התמדה. אז הם שואפים מזה, וזה גם מה שהם עצמם עושים. לכן, אין ספק שאנחנו צריכים להחדיר לילדים שלנו או לכל יהודי אחר מסר מסוים. איך אנחנו עושים את זה? הדרך היחידה זה להתנהג בדוגמה אישית שלנו. כל מה שאנחנו עושים זה נקלט היטב גם אצל הילדים שלנו, בלי שנדבר איתם שום מילה. ולכן זה מה שכתוב בפסוק, סוף דבר הכל נשמע. את האלוהים יראה ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. מה זה סוף דבר? סוף דבר, המילה האחרונה, דבר.
מה זה דבר? בר, מלשון התלמוד זה בן, רבי שמעון בר יוחאי. רבי יהודה בר אליי, בר זה בן, סוף. אתה רוצה סוף לכל מה שהילד עושה, דבר של הילד? הכל נשמע, זה מה שהוא שומע בבית שלו. אם הוא שומע כל היום בבית של אבא שלו, איך עושים קומבינות, איך מרמים את זה, איך מסדרים את זה, איך עושים עושר בלא משפט, בלא יושר, אז הילד גם יהיה ככה. ולכן אם הוא שומע דברים טובים, רואה את אבא שלו נדאג, שואל מי הביא את זה, מאיפה זה בא, החזרתם לשכן מה שלקחנו, שבוע שעבר השנו ממנו בקבוק שמן, מישהו דאג להחזיר לו? הילד מתחיל לדעת, להבין, לראות מה חומרת העניין של לווה רשע ולא ישלם. ואני רואה את אבא שלו כל יומיים מתקשר לבית, איזה גמח, מה עם החוב שאתם חייבים? נחזיר, נחזיר, לא נדאוג. ואבא משנה את הפלאפון, וזהו, זה כבר לא מכיר את הגמח. הילד גם לומד להיות קומבינטור ככה. גם הוא לוקח, מזה לא מחזיר, מה שרוצה עושה. סוף דבר, אתה רוצה שהבר שלך, הבן שלך יהיה מחונך, הכל נשמע, זה מה שהוא ישמע בבית. גם הבן חוזר בתשובה. הבן חוזר בתשובה זה זכות אבות, כנראה אם יש לו... הוא לא שומע את הבא, לא רואה את הבא, מה שעושה. נכון. בדרך כלל אדם מתחנך מההורים שלו, אבל לפעמים... הקדוש ברוך הוא מראה עליו רוח ממרום ושב בתשובה שלמה, אשרה ואשר חלקו. את האלוהים ירא, ירא זה ראשי תיבות ראי. היראת אלוקים שיש לילדים זה ראי, הוא מסתכל איך אבא שלו מתנהג, זה מה שהוא עושה. אם הוא רואה את אבא שלו מדבר באמצע התפילה, גם הוא ידבר באמצע התפילה. אם הוא רואה את אבא שלו עונה לפלאפונים באמצע שיעור, באמצע תפילה, זה גם מה שהוא יעשה. כל היראת אלוקים שלו מסתכל בריא מה אבא שלו עושה, וזה מה שהוא עושה. ואת מצוותיו שמור. שמור זה אותיות רושם. כל מה שאתה עושה, זה עושה רושם על הילדים שלך. כל פעולה שאתה עושה, אתה אומר, מה עשיתי כבר? זה עשה רושם טוב. אתה מספר להם מה היה לך השבוע, על שולחן שבת, מספר להם איך מישהו העליב אותך, שתקת, אשתך הקנית אותך ליד הילדים, שתקת. זה עושה רושם על הילד, הוא לא ידבר איתך שום מילה. אבל הילד הזה למד לשתוק מתי שמקניטים אותו. זה עומד מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. זה התפקיד שלנו בעולם, לשמש דוגמה אישית לילדים שלנו, ועל ידי זה אנחנו נזכה לראות אותם מחונכים. ויקחו לי שמן זית זך קטית למאור. רבי אברהם, יש לך שמן בבית, גם שמן טוב, צלול וגם שמן עכור. את מה תיקח להדלקת נרות ואת מה תאכל? יפה, הרב מור, מה תעשה אתה? מישהו יביא לך שני בקבוקי שמן. אחד לא כל כך כבישה טובה ואחד כבישה מעולה צלול. מה תשתה? יפה, את הצלול. ומה תיקח לאור? את מה שפחות טוב. אבל הקדוש ברוך הוא עושה פה בפרשה שלנו בדיוק הפוך. אומר למאור, תיקח שמן זית, זך, קטית למאור. כבישה ראשונה, פעם אחת תעשה שחיטה. מה יצא? זה תיקח למאור. את השניים, תיקח למנחות. לא זורקים את השאר. השאר, במנחות יש שמנים, יש יין. זה, שמים במנחות. מה שמים במנחות? לא את הקטית למאור. שם לא כתוב קטית. קטית, איפה נאמר? רק לגבי השמן של המנורה. אז זה הפוך ממה שאנחנו עושים בבית. הפוך, זה מנורה, זה ממילא נשרף. ניקח לשם את השמן הפשוט. ולמנחות שהתורה תצווה, קחו קטית את הכי טוב. אלא, אומר הגאון רבי ברוך אברהם טולדנו, היה מגדולי חכמי מקנס שבמרוקו. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא רוצה ללמד אותנו את המשקל שיש לנו לתת לעניינים הרוחניים והגשמיים. המנחות זה דבר גשמי, זה דבר שאוכלים, אבל אוכל מנורה זה דבר רוחני. אצל הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אומר לדבר הרוחני, שזה לתת צדקה לעניים, את זה תיקח את הכי טוב, את זה תיקח את הקטית. אבל אוכל המנחות, מה שאתה אוכל בבית, שזה דברים גשמיים, את זה אתה תיקח, מה תיקח? את הדברים הפשוטים. עוד מעט יש לנו מחצית השקל. פעם דרשתי ברוחוב בחודש אדר
שאלתי אנשים, תגידו לי, מה המחיר של מחצית השקל? כולם היו ישנים, שמעו כסף, כולם קמו. זה אומר לי, זה עם מע"מ ככה, זה בלי מע"מ ככה. זה אומר 18, אומר 19.70. למה מדקדקים? כי זה אנחנו בדברים גשמיים, שזה כמו המנחות, רוצים את הלוקסוס, את הקטית. לקנות ספה הביתה, הוא בא לחנות, תביא לי אור איטלקי הכי טוב שיש. הולך למקרר, לוקח את המקרר הכי משובח שיש. אבל לא כן דברים של צדקה, מדקדק בדיוק. כמה מחצית השקל? אמרו 20, אני אתן בדיוק 20. כמה, אה? נחמיר, הלוואי שנזכה להחמיר. זה מה שמלמדת אותנו התורה, אדרבה. בעניינים הרוחניים, שזה כמו המנורה, שזה דבר אור, זה רוחני. שם אתה תביא את הקטית. שם תביא את המעולה ביותר, שם אתה אדיר. אבל לא כן במנחות, שזה כמו אוכל, שזה דבר גשמי, אתה שם תיתן פחות. הרב ניסים יגן עליו השלום, המשיל את הדבר במשל יפה. הוא אומר, היה נהג של אגד, הגיע לתחנה שלוקחת את האנשים לבני ברק. והנה, אחד אומר לו, סליחה נהג מתוק, אתה יכול לפתוח דלת אחורית? פתח לו, חשב יש לו לעלות איזה עגלה. אבל הוא פתאום מרגיש את האוטובוס שמתחיל לנטות ימינה. האיש הזה הכניס מקרר עמקור לתוך האוטובוס. עד שהנהג קם לראות מה הוא בדיוק, למה הכניס מקרר, כבר האיש הזה הספיק להכניס גם תנור וגם מיקרוגל. זה העצבים של הנהג הזה. תגיד, מה אתה חושב לעשות הובלה על חשבון אגד? אתה נורמלי? עוד הנהג מזיז את העיניים שלו, רואה למטה שהוא חושב להכניס גם לאוטובוס ספה ועוד דברים. אתה לא מתבייש, התחיל לצעוק עליו, תפסת לי את כל האוטובוס, מה זה הדברים? הוא אומר לו, סליחה אדוני, אני בסך הכל רוצה, אני עכשיו עושה איתך נסיעה של חצי שעה, אני רוצה שיהיה לי מים קרים, אז הבאתי מקרר. אני רוצה שיהיה לי אוכל חם, הבאתי מיקרוגל שעובד על גנרטור, הבאתי לפה סירים, מחבטות, הבאתי ספה שאני ש... אמר לו, בדבחת חצי שעה אתה יורד, מה אתה נורמלי? את כל האוטובוס שלי תפסת. זה נראה מגוחך. ואני אומר, הרב ניסים יגן, זה בדיוק אנחנו. מה החיים שלנו? מה החיים שלנו? 70 שנה. היום, שבדרך שבאתי לפה, הלכתי לבוחרים לקנות דברים לשבת. עברתי ליד בית... התלמוד תורה יעבץ. השער היה פתוח, ראיתי יהיה זמן. אמרתי, אני אכנס. למדתי שם לפני 37 שנה. נכנסתי לשם. אני מסתכל, תאמינו לי, נזכרתי כאילו אתמול היה. 37 שנה כערף עין. אני זוכר, פה חטפתי מכות מהמורה, פה הוא זרק אותי שהפרעתי לו, פה היה החדר של המפקח. הכל עובר, ימיו כצל עובר. לא השתנה, מה השתנה? החלונות הכל נשאר אותו דבר. אפילו הריצוף נשאר אותו דבר. הכל עובר, הכל עובר. בחיים. על מה אתה הולך? אתה מכניס מקרר לאוטובוס בשביל חצי שעה? כמה זמן תחיה? המקרר הזה יחיה? עוד יעבור לילדים שלך בשביל קוטטו על מי ייקח את המקרר הזה? ליסדים הם לא יתרמו אותו. אז מה בן אדם עושה? הוא אומר, ככה אנחנו נראים. לכן אומר הכתוב, קח שמן קטית למה? למאור. דברים רוחניים תיקח את הקטית. לא למנחות. למנחות תביא מה שאתה רוצה. זה אוכל. מה שאתה רוצה, מה שאתה מכניס בסוף הכל יוצא חוץ מכבודכם בבית הכיסא. לכן, זה מה שאומר הכתוב על השמן. מה יש לנו לעשות? לתת את השמן למאור, דווקא שקטי דברים רוחניים, שם תיתן את הסחורה הכי טובה שיש. אתה בא לבית הכנסת, אתה רוצה לתרום ברכות, אל תביא מן הגורל, מן היקב, מה נשאר על הבס למחו 20 קילו בשקל. דברים טובים. אומרת, הגמרא במסכת כתובות, היום אין לנו ביקורים. אז איך נקיים את המצוות ביקורים? מי שנותן פירות לתלמיד חכם, התלמיד חכם אוכל אותם, מעלה עליך כאילו הקרבת ביקורים. הנה, עכשיו יש לנו משלוח מנות. אל תדקדק. להביא לתלמיד חכם מן הגורן ומן היקב, יאללה, שיקח.
לא, תן לו מבחר. זה מדברים כאלה, תיתן את הקטית. כתוב בפרשה שלנו, ולקחת את שני אבני השואה. רבינו הרמח"ל אומר, מעשה באדם אחד, שנפטר ועלה לשמיים. שאלו אותו, איך חינכת את הבן שלך? אמר להם, חינכתי אותו שיהיה יהודי טוב. מתפרנס מיגיעו, לא אוסף כסף בשתי בלחים. שאלו אותו, למה לא שלחת אותו לישיבה ללמד תורה? אמר, כלום חסר תלמידי חכמים. בן פורת יוסף היום. יש מלא תלמידי חכמים. אז מה? אמרתי שהוא ירוויח לפרנסתו. מה יש? אומרים לו, אתה לא יודע מה עשית. אתה לא יודע למה גרמת. תדע לך שיש 60 ריבו פירושים לתורה. לכל נפש מישראל, הקדוש ברוך הוא נותן את הזכות לחדש כמה חידושים. לכל אחד הקדוש ברוך הוא נותן הבנה שהשני לא יכול להבין אותה. מה שאתה מבין, הוא לא מבין. הרבה שומעים את אותו שיעור, כל אחד מבין משהו אחר. איך זה? הקדוש ברוך הוא נותן לכל אחד כוח ויכולת הבנה אחרת מחברו. למה? שהוא יזכה לחדש מה שהשני לא יחדש. אם כולם יכוונו לאותו דבר, אז מה יהיה בתורה? חלס, התורה תעמוד בזה שהוא שלב. לכן הקדוש ברוך הוא ברא לכל אחד שכן אחר, שאף אחד לא יכול להבין כמו הבנת השני. לחדש חידושים שהשני היה אמור לחדש אותם. ואומרים לו, עכשיו שאתה שלחת את הבן שלך לעבוד, הכל עבוד. הפכת אותו לבעל מלאכה. כל החידושים שלו, שהיה אמור לחדש, הכל עבדו מהעולם. השייח הקדוש אומר, שזה מה שכתוב בפסוק, ונבת בית תחלק שלל. מה זה נבת בית? מי זה נבת בית? זה התורה הקדושה, היא תחלק שלל. היא מחלקת לכל נפש מישראל שלל. אתה תחדש בתחום הזה, אתה תחדש בתחום הזה. רואים הרבה רבנים, כל אחד מומחה למשהו מסוים. אחד מומחה למקררים בשבת. אחד מומחה לגנרטורים בשבת. מה מותר, מה אסור? אחד רפואה בשבת. איזה רפואה מותרת, איזה אסורה וכדומה. למה? הקדוש ברוך הוא, בזה אתה תתמחה. זה מומחה בזרעים, זה בשביעית וכן הלאה. היצר הרע לא יכול לראות את זה. הוא יודע, היצר הרע זה לא בן אדם, זה מלאך. הוא יודע, הילד הזה יגדל, הוא יהיה בקי בכל סדר טעות. הקדוש ברוך הוא נתן לו בנשמה שהוא יהיה מכונן ללמוד את סדר טעות ישר והפוך ולהורות לבני ישראל. מה הוא עושה? מביא לו יצר הרע גדול, מקלקל אותו, שהוא לא יוכל לחדש. ואנשים מזלזלים, יאללה, התקלקן שילך, דוחפים אותו, משליחים אבן אחר הנופל. לא, תדע לך, אם הוא שובב, אם הוא לא מתנהג כמו זה, זה יש בו אוצר גנוז שצריך לדעת איך להוציא אותו. לכן, אדם יקפיד על הילדים. תלך איתו. פעם היה שמאל דוחה ימין מקרבת, היום רק ימין מקרבת. מה לעשות? הרחוב הרבה יותר מתוק ממה שנראה מפעם. לכן, אדם מקרב כל אחד. אתה לא יודע איזה חידושים הילד הזה אמור לחדש. הוא אומר בספר ציצים ופרחים, שזה מה שכתוב בפסוק שלנו, ולקחת את שתי אבני השואם. מה זה אבני השואם? שתי אבני השואם זה רומז לתורה שבכתב ותורה שבעל פה. ועליהם פיתחת את שמות בני ישראל, שכל יהודי יחדש את החידושים שלו, ויסכם אותם, ילמד מה שהוא שמע בשיעור, דברים פשוטים, שמע סיפורים, תכתוב אותם. תראה שאתה תספר את זה לילדים שלך, יתחדש לך חידושים אחרים על שולחן שבת. אז זה אמר רבי יוסף עדס בישיבה. לב חכם מימינו, לב כסיל משמאלו. רבי מור, איפה זה כתוב? אבות. לב חכם מימינו, לב כסיל משמאלו. כן. כלום ראית מימיך שמישהו יש לו, הלב שלו שונה משל חברו? כן, מה תבהר לנו? זה דוגמה מסכת שבת. עכשיו, לב חכם לימינו, גמרא מתחילה, דבר עמוד א'. הוא אומר, מחר הוא ילמד את האור. זה רק משנה של יציאות השבת. אחרי זה, דבר עמוד ב'. זה לאט לאט. הוא יגמור מעט
רואה כמה נשאר לו. אז הוא רואה את כל זה ללמוד. לא בשבילי, לא בשבילי. עוזב את זה. כן, זה הרב עובדיה. תמיד תסתכל בצד ימין, כמה הספקתי בצד הימיני של הספר. או, הספקתי עוד דף, הספקתי עוד כמה דפים. תמיד תסתכל בצד ימין, אבל לא בצד שמאל עוד כמה נשאר. אם אתה, זה אתה תתייאש. הרב יוסף עדס אמר לנו בישיבה, אומר שניים נכנסים לשיעור. מי שחכם מימינו, מה עושים ביד ימין? מסכם, כותב את כל החומר הנלמד. אבל לב כסין משמאלו, כל הזמן משתמש ביד שמאל. אך, מתי השעה תגיע? מה יש בצד שמאל? צד שמאל ביד יש שעון. כל הזמן, אך, מתי ייגמר? מתי יגיע ערבית הזה כבר? מתי רבי הלל ישים את הסידור על השולחן של הרב? יאללה, שיגמור. יאללה. לא, לב חכם מימינו. תסכם את כל החומר שלך. ובזה אדם מסכם. חידושים, אתה אדם, לא משנה מי אתה, אבל הקדוש ברוך הוא לא הוריד אותך פה לעולם בשביל שאתה תאכל, תשתה, תתפלל. אתה גם אמור לחדש משהו. פיתחת עליהם את שמות בני ישראל. זה מה שאדם צריך לעשות. פיתחת עליהם שמות בני ישראל. תסכם את החומר, ובזה אתה מצליח. היה ראש ישיבה אחת, הרב טויסיג, הוא סיפר בכנס מחנכים שהיה תלמיד אחד בישיבה שלו, שהיה מוצלח. היה שואל שאלות בשיעור, הוא שהיה מוסר שיעור בישיבה, אי אפשר היה לעצור אותו לשאול שאלות. הוא אומר לו, זה מפריע. היה שומע את השאלה, לא עונה לו תשובה. אם היה ענה לו תשובה, כל החומר הסתבך. היה כותב, היה כותב, רובן שאל בשיעור, כותב את השאלה, קורא לו בסדר חזרה, אומר לו, תשמע, מה ששאלת בשיעור יש לי תשובה, מבאר לו את התשובה. כך היה עושה, כותב במחברת את השאלות שהתלמידים שואלים בשיעור, ואחרי זה עולה להם תשובות בסדר. היה בחור אחד מוצלח בישיבה שלו, שעבר מהישיבה הגדולה, נשא אישה, עבר לכולל, אבל השם ירחם, אחרי תקופה קצרה, שאחרי החתונה, פרה כל, הקדיח תפשילו. אמרו, הוריד את הכיפה, הוריד את זה, הלך לעבוד. אחר כאב לו, אומר, תלמיד חכם היה, למה עזב הכל הלך לעבוד? רצה לפגוש אותו, לא ידע איפה הוא יפגוש אותו. פעם אחת הוא הזדמן לטבע, תרופות, לדבר עם מישהו אחר. אבל הוא זכר שהוא גם עובד בטבע, הבחור הזה שהיה אצלו בישיבה. אמר לו, תגיד, הוא עובד פה? אמר לו, כן, הוא פה, אתה רוצה לקרוא לו? אמר לו, תקרא לו. קרא לו, הכיר אותו, זה הראש ישיבה שלו. שלום הרב, אמר לו שלום עותק. אמר לו תדע לך, אתה נמצא פה, אבל אני כל יום כמעט נזכר בך. אומר למה, מה מיוחד בי שהרב נזכר בי? הוא אומר תשמע עותק, אני מלמד אותם עכשיו בישיבה מסכת בבא מציעא, ואני עובר על השאלות שהייתי כותב במחברת. אתה זוכר היית שואל שאלות בשיעור? הייתי כותב את זה במחברת. אני בשביל שהשאלות לא יחזרו על עצמם, כל פעם יושב וקורא את השאלות מה אנשים שאלו על הדף, בשביל לבאר לילדים, לתלמידים, בצורה יותר טובה, שהשאלות לא יגיעו עוד הפעם. כל פעם אני רואה את השאלות שלך. איזה שאלות מחכימות היית שואל? מה קרה לך עכשיו? איך הגעת ככה? אמר, אני לא מאמין לרב. הרב, היית כותב את השאלות שלי? באמת השאלות שלי היו טובות? אני עכשיו עוזב את הכל, אני בא לישיבה לראות אם הרב לא צוחק עליי. אני רוצה לראות את המחברת שאני כתוב שם. הרב אמר לו, בוא נשמע, אני נוסע עם מונית לישיבה, בוא. עזב את הכל, בא עם הרב. שם איזה כיפה מן הגורן, מן היקב, נכנס. הרב אומר לו, הנה המחברת שלי, לא נגעתי בה. אתה רואה? שלא תגיד עכשיו המצאתי, קח אותה. הילד פותח את המחברת, רואה. רובן שאל כך וכך, ותרצתי לו כך וכך. כל דף כתוב פעמיים שלוש את השם שלו. התחיל לבכות, כבוד הרב, לא ידעתי. זה מה שאני חידשתי, היום אתה כבר מוסר מזה שיורים בישיבה? ככה? איך היצר הרע הזה הצליח עליי? הרב, אני מבטיח לך, אני עוזב את הכל, הולך ללמוד בכולל. באמת ככה היה. עזב את הכל, הלך לכולל ללמוד, והיום הוא מלמד בישיבה של הרב טויסיק. למה? לב חכם מימינו, הכל כותב, הכל מסכם. אתה לא יודע מה הילד יום. סכם, תלמד, הילדים שלך יקראו בזה, ייהנו. מה יש בזה?
זהו פיתחתה עליהם שמות בישראל, שהשם יזכה אותנו לחדש חידושים אמיתיים לאמיתה של תורה, נזכה לגאולה של מה מרד אמנו אמן. רבי חנניה מן הקשיא אומר, עשה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפיכך יבא להם תורה ומצוות שנאמר, כמי חפץ למען צדקו. כלי תורה ויעדים התגדל והתקדש, שמר הבא. שמר הבא ממרח מהעולם ועוד מהנמיה יתברך שכבה ומשכרה ומה מתנשא מתעבר ותעלה ותעלה לשמת וקבוצה וריחו ועילה מן כל זה